נשמת זוהר רבה צמחה. אחרי השיעור בעזרת השם. תשעת הימים אנחנו חורבן בית המקדש, פרשת דברים, תשעה באב, תוכחה. תוכחה היא אחת מרמח מצוות עשה. תכתיב הוכח, תוכח את עמיתך ולא תישא עליו חטא, וזאת המצווה מוטלת על כל ישראל. אדם רואה יהודי שעבר איזושהי עבירה, או עשה מעשה שאינו הגון, או מעשה שיש בו חילול השם על אחת כמה וכמה, מצווה, מצווה וחובה מוטלת עליו להוכיח אותו, אבל בדרכי נועם. לא יבוא ויצעק ויכעס ואמר לו מה עשית, מה לא עשית, כמו שסיפרתי מה שראיתי בעיניי. פעם נוכחתי לראות באיזה מקום שהיה איזה יהודי ששכח לסגור את הטלפון שלו. קורה, אדם לא סוגר את הטלפון, עומדים מתפללים, טלפון שלו צלצל באמצע העמידה. זה היה איזה צדיק אחד שרוצה להוכיח אותו, מפריע לו. הוא דפק בעוצמה כזו חזקה על, על הכיסא, בזמן שהוא עמד פשוט אולי מטר מאחריו אותו הייתה מצלצל. עכשיו כשהוא דפק ככה, מה קרה? קודם כל, כל הציבור כולו הוציא אותו שוב פעם מהריכוז. הטלפון כבר הפריע פעם, אתה מפריע פעם שנייה. ואותו אחד גם כן התבייש, אז מה הרוויח מזה מהתוכחה הזו? שהוא צפצף עליו והמשיך הטלפון, המשיך לצלצל. ואז כולם סבלו מזה. אתה מוכיח לאט, בעדינות, בלי לפגוע, בלי לתת הרגשה של מה עשית, איך אתה לא מתבייש, מה? לא זו דרכנו. וזה אומר הרב, וצריך זהירות באופן התוכחה שלא יישא עליו חטא. דהיינו, שלא ילבין פני חברו. ולא ידבר אליו קשות באופן שיביא לידי מחלוקת וקטטה ושנאה ותחרות. כי אחר כך מה הועלנו בתקנתנו, אם אתה הולך ומוכיח אותו בצורה שכזו, שהוא נפגע ממך, ואחר כך הולך ועושה הפוך, ולך תדע איפה מסתיים את המחלוקת. בשביל מה? תוכיח אותו בצורה יפה, בדרך ארץ, תשמע, אולי שכחת לסגור את הטלפון, אולי עשית מעשה לו, לדעת איך לבוא לבן אדם, לא מיד להתכנס ולתקוף אותו. אלא לשון רכה תשבר גרם, בסתר. ומה מאוד צריכים לדבר האנשים כאשר מדברים האחד אל השני. מדברים על מה שעשית לי, מה עשיתי לך ומה וכו', ואז הכל מתגלגל, הכל זה. ההוכחה הגדולה לכך, איך מוכיחים? איך להוכיח, יש שם את זה בפרשת בעלותך. שם אנחנו לומדים מהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו איך מוכיחים בן אדם. כתוב, כאשר מרים ואהרון דיברו במשה רבנו על אודות האישה הכושית אשר לקח, כתוב שם הפסוק, ויאמר השם אל משה ואל מרים ואל אהרון, פתאום צאונה יצאו, ואומר שמעונה דבריי. אומר שם הרש"י, אינה אלא לשון בקשה. קדוש ברוך הוא קורא למרים ולאהרון, שני נביאים גדולים, ואומר להם, יש לי מה להגיד לכם, אבל מה? בבקשה, בבקשה, צאו החוצה, יש לי מה להגיד לכם. שמעונה, אין לשון בקשה. אומר שמה, השפתי החכמים, הוא מביא את זה גם, שמעתי שזה גם כתוב בשם הרם, ושם ראיתי, למה הקדוש ברוך הוא בא לאהרון ולמרים, גדולי עולם, המן הבאר בזכותה, העננים בזכותו של אהרון, אנשים גדולים, לא אנשים קטנים. אז הקדוש ברוך הוא לא יכול להוכיח אותם ישר ולהגיד לה, בבקשה, יש לי מה להגיד לכם, ככה. הוא אומר שם שאם הקדוש ברוך הוא היה מוכיח את מרים ואת אהרון בצורה קשה ולא אמר להם, בבקשה, שמו מה שיש לי להגיד לכם, הם לא היו מקבלים תוכחה מהקדוש ברוך הוא. אהרון ומרים, אם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מדבר איתם, בא להוכיח אותם, אבל אם הם הוכיח אותם, לא בצורה של בבקשה יש לי מה להגיד לכם, הם לא מקבלים תוכחה מהקדוש ברוך הוא. כמה חשוב, כמה זה עמוק התוכחה וללמוד מהקדוש ברוך הוא. זה פשוט ללמוד מהקדוש ברוך הוא איך אתה בא להוכיח בן אדם, וזה לאו דווקא בן אדם בחוץ, חבר, זה גם בבית, זה גם עם האישה ועם הילדים והאחים והקרובים. כל מי שקרוב אליך, אז נדמה לך שאפשר להוכיח אותו באיזושהי דרך שאתה רוצה. זה לא עובד ככה. זה לא יתקבל וזה לא יקובל, רק יגרום למחלוקת.
אתה בא בצורה יפה, בדרך ארץ, תשמעי, אולי ככה, אולי זה, וגם לילדים וגם זה, גם הילדים יקבלו, גם האישה תקבל, גם השכנים, גם החברים, אז כולם מקבלים. אבל אם אתה בא ותוקף בצרורות, מה עשית? אתה לא מתבייש, אתה זה, מה אתה עשית? מה? אף אחד לא ישמע אותך. זה למד, זה למד, למדנו מהקדוש ברוך הוא. ומשה רבנו למד את זה גם כן, ממי? מהקדוש ברוך הוא, זה הפרשה של השבוע, כל הפרשה של השבוע, למעשה כל הספר הזה, דברים מההתחלה עד הסוף, הכל זה תוכחה של משה רבנו לעם ישראל. אז מה כתוב שם? הפסוק, אלה הדברים אשר דיבר משה. מה זה אלה הדברים? אומר רש"י, לפי שהן דברי תוכחות, משה רבנו בא להוכיח, הוא מנה כאן כל המקומות שהכניסו לפני המקום בהן, לפי כך סתם הדברים, והזכירן ברמז מפני כבודן של ישראל. משה רבנו בא להוכיח את בני ישראל, בא לדבר, 40 שנה היו ביחד, איזה 40 שנה? 40 שנה במדבר, עוד אצל פרעה כמה שנים, שנתיים לפני כן, קצת יותר. כל כך הרבה שנים הם חיים עם משה, הולכים עם משה, בבוקר קמים עם משה, הולכים לישון עם משה, כל היום משה רבנו, משה רבנו, משה רבנו. הוא בא להוכיח אותם. בקעת, סוף ימיו, משה רבנו בא לדבר איתם, אומר להם הכל ברמז, תשמעו, יש לי מה להגיד לכם, אבל רומז להם. מה הרמזים? אומר רש"י. רש"י אומר זה במדבר, שחטאו מי יתן מותנו במדבר, כאשר יצאו מארץ מצרים. אחר כך בערבה, בעל פאור, ים סוף, על ים סוף, שאמרו שם, אמרו מי יתן מותנו, אין קברים במצרים, בין פרן ובין תופל. אמר רבי יוחנן, חזרנו על כל המקרא, ולא מצינו מקום ששמו תופל ולבן, אלא הוכיחן על מה שטפלו על המן, שאמרו למן, נשמנו קצה בלחם הכלו. תראו, משה רבנו המציא כביכול שם של מקום איפה שהם חטאו במן, כדי לא לומר להם, פה אתם לא הייתם בסדר, פה אתם זה, ככה דיברתם. הסתיר את הכל, הכל. בחצרות, מחלוקת קורח ועדתו, הייתי באיזשהו מקום, הוא כותב, למה המקום של קורח קרא לזה חצרות? מה העניין של חצר? הוא אמר, קורח, רצה לפתוח חצר, כמו כל אדמו"ר, פותח לו חצר. אז הוא אמר, משה, תזכרו את זה, חצרות בידי זהב, תדע לך. אתה אל תפתח לנו חצרות, לא צריך לפתוח עוד חצרות. ככה בא משה רבנו להוכיח את בני ישראל בצורה יפה, בעדינה, בדרך אחרת. ואומר המדרש, כתוב במדרש, שלאחר שמשה רבנו הוכיח את בני ישראל, אמר להם, יוסף השם עליכם ככם אלף פעמים ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. מכאן, שכל מי שמקבל תוכחה, עליך לברכו. שנאמר, ולשומעים ינעם, ועליהם תבוא ברכת הטוב. ככה כתב שלמה המלך בן קהלת. אחרי שקיבל תוכחה, אחרי שהכל בסדר, אחרי שהוא מסכים ומוכן לשמוע מה שאמרת לו, זה הזמן לברך אותם, זה הזמן לברך את מי שנתת לו את התוכחה, מי שדיברת כנגדו, מי שהסכים לקבל תוכחה. גם להסכים לקבל תוכחה, לא כל אחד מוכן לקבל. אנשים לא אוהבים לקבל ביקורת, אנשים בכלל לא אוהבים שאומרים להם, למה עשית את זה ואיך עשית את זה? אנשים אוהבים את ה... מה שעשיתי זה בסדר גמור, אל תוכיח לי, אל תגיד לי. אמר, יש הגמרא במסכת תמיד, אמר רבי, איזו דרך שרה שיבור לו האדם, יואב את התוכחות, שכל זמן שתוכחות בעולם, נחת רוח בא לעולם, טובה וברכה בא לעולם, ורעה מסתלקת מן העולם, שנאמר, ולמוכיחים ינעם ועליהם תבוא ברכת הטוב. שאמרנו, זה התוכחה, ככה צריך להיות. להוכיח בצורה יפה, בדרך ארץ, כאלה למעשה, אחת הסיבות לחורבן, אחת הסיבות של החורבן היה, אומרת הגמרא, גמרא במסכת שבת, נקרא את הלשון של הגמרא מתוך הגמרא. עדיף שנצטט את הגמרא, לשון הגמרא זה ככה. אמר רבי עמרם, לא רבי עמרם. אמר רב עמרם, שאלה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שכל נהיה בדברו. אמר רב עמרם, גמרא במסכת שבת, כולם מכירים אותה קופיותת עמוד ב'. אמר רב אמרם ברי דה רב שמעון בר אבא, אמר רבי שמעון בר אבא, אמר רבי חנינא, לא חרבה ירושלים אלא בשביל שלא הוכיחו זה את זה, שנאמר והיו שריה כאיילים לא מצאו מראה. מה היה על זה? ראשו של זה וצד זנבו של זה
אף ישראל שבאותו הדור כבשו פניהם בקרקע ולא הוכיחו זה את זה. הפסוק באיכה אומר, היו שריה קיילים לא מצאו מראה. מה אלו, מה אי, ראשו של זה, בצד נבו של זה, הוא לא מסתכל אחורה, הוא הולך תמיד, דוחף את האף שלו למטה, לא הולך לראות בצדדים, לא כלום. קדימה, דוחף את הראש, שלו בתוך הזנב של החבר שלו, אומר ככה בעיני ישראל. כבשו פניהם בקרקע ולא הוכיחו זה את זה. ואם בא מישהו להוכיח אותם, אז כבר הם קמו והרגו אותו. זה היה דמו של זכריה. שם אומרים, זה כתוב מפורש בגמרא, הגמרא מספר את זה מפורש, מה שקרה עם זכריה. כאשר נכנס נבוזר אדן לבית המקדש, וראה אדם מבעבע, לא הבין מה זה אדם הזה. שאל אותה, מה זה אדם הזה? אמרו לו, זה אדם של הקורבנות שאנחנו מקריבים פה. אז אמר, בסדר, בואו נראה מה זה. הלך, הביא כבשים, שוחט, הוא רואה שלא קרוב, האדם זורם נבלע, וזה ממשיך. לבעבע, אמר להם, תגידו לי, מה זה האדם הזה? ואם לא, אני סורקת בשכם בסרקות של ברזל. פחדו, אמרו לו, היה לנו נביא, והיה מוכיח אותנו, ולא שמענו לתוכחות שלו, קמנו והרגנו אותו, הרג נביא במקדש השם. קמנו, איפה הרגו אותו? בבית המקדש הרגו את זכריה. לא רוצו לשמוע תוכחה, לא טוב, אני שמוע תוכחה. מה זה ייתן לנו תוכחה? עדיף בלי תוכחה, בלי כלום, תן לנו לחיות את החיים שלנו, הכל טוב, אל תגיד לנו מה לעשות, מה לא לעשות, נוח לנו במצב הזה. כל כך כעסו עליו, עד שקמו והרגו אותו, איפה הרגו אותו? בבית המקדש להרוג את זכריה. בתוך בית המקדש. אדם מבעבע שנים, עשרות בשנים, אולי מאות בשנים זה היה, שאדם הזה ביבע וביבע ולא נכנס לתוך הקרקע. אמר, אני אשתיק את הדם. הלך הביא סנהדרין גדולה, סנהדרין שחט אותם, 90 ריבו כתוב בגמרא שחט על האבן הזאת. אחר כך עשה בעצמו קל וחומר, אמר, אומה, אם על נפש אחד מבני ישראל שהרגו, כל כך הרבה שנים אדם הזה מבעבע, והקדוש ברוך הוא לא מוחה להם על זה, אני שהרגתי 90 ריבו של אנשים על אחת כמה וכמה, שהקדוש ברוך הוא לא ימחל ולא יסלח לי. אומרת הגמרא, ערער תשובה בנפשו, שלח מכתב לרום, אמר להם שהוא מתפטר, הלך ונתגייר. ואומרת הגמרא, נאמן גר צדק היה, גר תושב היה, נבוזר אדם גר צדק היה. פשוט היה גר צדק, הלך והתגייר אדם, זה מה שאנחנו אומרים את זה בפרשה, בהפטרה נאמר את זה. ידע שור קונהו וחמור רבוס בעליו, עם היא לא ידע ולא התבונן. עם ישראל ידע שור קונהו, יודע מי הבעלים שלו. חמור יודע מי שנותן לו לאכול, הוא מעריך אותו, מוקיר אותו. עם ישראל, הקדוש ברוך הוא נותן לכם חיים, נותן ברכה. מה לא נתן הקדוש ברוך הוא? איזה שפע, איזה טובה נתן הקדוש ברוך הוא לבני ישראל בזמן הבית, בגלל הבית. מה לא נתן להם הקדוש ברוך הוא? עמי לא ידע ולא התבונן, אתם לא יודעים, אתם לא מתבוננים, לא רואים מי נותן לכם, מי עושה לכם, מה זה לא התבונן? לא התבוננו מה שקורה מסביבם, לא ראו כל הדברים, לא רצו לחשוב, לא רצו לדעת, בא גוי, רוצח, רוצח נתעב, 90 ריבו של אנשים הורג על אבן אחת, 90 ריבו אנשים, מיליונים של אנשים הורג, פתאום מתחיל לעשות לעצמו חשבון, תשמע, תראה מה היה פה, נפש אחת מישראל, תראה כמה זמן זה מביא, אין כל כך הרבה אנשים. הגמרא חזר בתשובה והלך ונהיה גר צדק, ועמי לא ידע ולא התבונן. אומרת הגמרא, 40 שנה קודם, חורבן הבית, לא עלה גורל בימין, דלתות העזרה נפתחו מאליהן. הקדוש ברוך הוא נותן סימנים, תסתכלו, תתבוננו, תראו, תחזרו בתשובה, תעררו, תראו מה קורה. אבל לא, החוכמה היא לא להסתכל, לעצום את העיניים, להגיד הכל בסדר, שלום עלייך נפשי, אין לי מה לדאוג, הכל טוב, הכל מצוין, ברוך השם, חיים שלנו הכי טובים שבעולם. זה עמי לא ידע ולא התבונן. ואז מה? יודעים בדיוק מה הסוף. לאן מגיעים, לאיזה הידרדרות, כאשר אדם לא מסתכל ולא רואה ולא מתבונן. זה מה שקרה עם בני ישראל. אתם קוראים את זה, כל ההפטרה, ההפטרה, ההפטרה מבעילה ההפטרה. אומר להם ישעיהו, ידע שור קונהו. וחמור אבוס בעליו. ישראל לא ידע ולא התבונן. מי לא ידע? עם ישראל לא ידע ולא התבונן. אוי גוי חוטא, ממשיך, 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 רק אחד שמגיעים למסע, אומר להם הקדוש ברוך הוא,
שימו דבר השם כצין הארץ, האזינו תורת אלוקינו אמורה, למה לרוב זבחיכם, יאמר השם, סבעתי עולות, אלים וחלב מריעים ודם פיראים וכבשים, ואתם יודעים, לא חפצתי. אומר להם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר להם לבני ישראל, אתם באים לבית המקדש, מביאים קורבנות, מקריבים, תודה, שלמים, עולות, נדרים, נדבות, אומר להם, ואתם יודעים, לא חפצתי, כי תבואו לראות פניי, מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי. עד כדי כך, הקדוש ברוך הוא גם מביא להם רמזים, גם מביא להם הכל, ובסוף הם באים, לא רוצים להתבונן, לא רוצים להסתכל, אומר להם הקדוש ברוך הוא, לא רוצה ממכם שום דבר, לא תוסיפו אבי מנחת שווא, כתורת תועבה היא לי. חודש שבת קרא, קורא מקרה ולא אוכל, חודשיכם ומועדיכם, שנאה נפשי, היו עליי לתורח, נלאיתי נסו. בית המקדש, המקום של קבלת תפילות, המקום שהקדוש ברוך הוא נמצא שם, שכינה נמצאת שם, קורבנות שם, אומר להם הקדוש ברוך הוא, שנאה נפשי, שנאתי את זה, היו עליי לתורח. הרי זה המקום, להקריב שם את הקורבנות, זה המקום מתקרב לקדוש ברוך הוא. הם באים לקדוש ברוך הוא, אומר להם הקדוש ברוך הוא, תשמעו, אתם מכבידים עליי, אני שונא את הדבר הזה, לא רוצה את זה, לא מעוניין בזה. אז הוא ממשיך הקדוש ברוך הוא, ופוזכם בכפיכם, עלים עיניי מכם, גם כי תרבו תפילה, איני שומע ידיכם דמים מלאו. תתפללו, כמה שתתפללו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא שומע. גם כי יזעק והשבע, סתם תפילתי, אומר שם הרשי, מה הפירוש סתם תפילתי? הקדוש ברוך הוא סגר חלונות הרקיע מלקבל תפילתכם. פשוט הקדוש ברוך הוא לא רוצה לשמוע יותר, נמאס לו ממכם, לא מעוניין לשמוע אתכם. ואל תבוא, אל תרבו, אל תתפללו, אל תביאו קורבנות, אל תעשו שום דבר. מה כן רוצה הקדוש ברוך הוא? רחצו, היזקו, הסירו רוע מעל אליכם מנגד עיניי, חדלו הרע, לימדו היטב, דרשו משפט, אשרו חמוץ, שפטו יתום וריבו אלמנה. מה אומר הקדוש ברוך הוא? לא רוצה שום דבר ממכם. תחזרו בתשובה, תשמעו לכולי, ואז הכל יהיה בסדר. כי לכאורה, למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה את הדברים הללו? למה לא? בני ישראל בהם מקריבים קורבנות, כתוב הלוואי אותי עזבו, תורתי שמרו, יש לנו כל הדברים הללו. אז מה? למה שלא יקבל? עד כדי כך שקדוש ברוך הוא אומר להם, אני לא שומע את התפילה שלכם, לא מתייחס אליכם, לא רוצה ממכם שום דבר, אני שונא את מה שאתם מביאים לי. למה הקדוש ברוך הוא צריך להגיע לכזה מצב של לשנוא את מה שקדוש ברוך הוא, מה שבני ישראל מביאים לו? אלא ראיתי בקד הקמח, הוא מביא דבר יפה בשם ירמיה, כתוב בירמיה, היטיבו דרכיהם על אליכם, ואשכנה אתכם במקום הזה, אל תפתחו לכם אל דברי השקר לאמור, היכל השם, היכל השם, היכל השם. כי הם היטיבו דרככם ומעליכם, אם תעשו, עשו. מה פירוש? אומר להם, אומר ירמיה, כתוב מפורש בירמיה פרק ז', בני ישראל עברו על כל התורה כולה, כל התורה כולה עברו, היו חטאים, החטיאו, היו רעים גמורים. היו בן בית המקדש, אומרים לו לקדוש ברוך הוא, למישהו, אם שהוכיח אותם, תשמע, יש לנו בית המקדש, יש לנו שכינה, יש לנו קורבנות, יש לנו הקדוש ברוך הוא, לא חסר לנו שום דבר. עברו על כל העבירות שבתורה, ומה? וסומכים על בית המקדש, שזה כבר יגן עליהם, שזה יעשה את העבודה, נקריב קורבנות, נבוא נתפלל לקדוש ברוך הוא, נביא נדרים, נדבות, נעשה הכל, ברוך השם שלנו בית המקדש. יש לנו זכות, יש לנו משה יגן עלינו, באמת, ובאמת, אמרנו, השכינה, השכינה זה ההגנה של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מה שמביא, המדרש בפתיחה לאחם, פרק כ"ד, אומר שם המדרש במדרש רבה, אומר שהקדוש ברוך הוא אמר שנגזרה גזרה להחריב את הבית. יש גזרה להחריב את הבית, מדוע לא חרב הבית? אומר הקדוש ברוך הוא, כל זמן ששכינתי בביתי, אין זרים יכולים להיכנס לביתי. אסלק שכינתי מביתי ויכנסו זרים לביתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אני נמצא בבית. להבדי, בעל הבית נמצא בבית. גנב לא יבוא לגנוב בזמן שבעל הבית נמצא בתוך הבית. הוא יחכה שבעל הבית יצא. כשבעל הבית יצא, אז הוא מנצל את ההזדמנות והוא נכנס לגנוב לבית, כי בעל הבית איננו. אז אומר הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, השכינה נמצא פה, בבית המקדש. מי יכול להיכנס? מי יכול ללחום נגד השכינה? מישהו יכול ללחום נגד השכינה? מישהו נדמה לו שהוא יכול? הוא מלאך, אף אחד לא יכול. אז מה אומר הקדוש ברוך הוא? אני אסתלק,
ברגע שאני אסתלק, אז כל אחד יכול להיכנס, הבית פרוץ, מי שרוצה יכול להיכנס. זאת אומרת, זאת אומרת שיש לנו שכינה, מה יש לנו? יש לנו הגנה, יש לנו שמירה של הקדוש ברוך הוא, יש לנו הקדוש ברוך הוא שמגן, שומר, מציל, מושיע, הכל עושה הקדוש ברוך הוא באותו רגע, כאשר יש לנו שכינה, אבל אם אין שכינה, אין שכינה, אין שום דבר. מי יגן, מי ישמור, מי ישמור, מי יעשה שום דבר. אבל, אז אומרים בעיני ישראל, יש לנו שכינה, תראו ניסים, בית המקדש, מקום כזה גדול, כזה יפה, שכינה שורה במקום הזה, הכל טוב, הכל יפה, יעבדוך העמים, תודה רבה. יעבדוך העמים, תודה. אומר, יש לנו פה הכל. אז בעיני ישראל אמרו, יש לנו את השכינה, יש לנו פה את הקדוש ברוך הוא. אם יש לנו הקדוש ברוך הוא, אז אפשר לעבור על כל העבירות שבתורה, אין לנו בעיה עם זה. ויש לנו מי שיסמוך עליו, יש לנו הקדוש ברוך הוא, אפשר לסמוך על הקדוש ברוך הוא, כי יש לנו שכינה. אז מה עושים? הולכים, עושים כל העבירות, ואחר כך באים, מביאים קורבן חטאת, קורבן עולה, נדרים, נדבות, ואחרי שגמרו להביא את הקורבן, חוזרים חזרה אחורה, הולכים לעבור כל העבירות, וחוזר חלילה. אז אומר להם הקדוש ברוך הוא, מביא מה שמביא פה ההוא, אומר להם, אומרים, היכל השם, היכל השם, היכל השם, שלוש פעמים מביא את זה ירמיה. למה שלוש פעמים? אומרים, בני ישראל, אנחנו עולים לרגל שלוש פעמים בשנה, באים לקדוש ברוך הוא, מתפללים, כך מביא גם התרגום, שזה שלוש פעמים בשנה שעולים לבית המקדש. ממילא, זה מגן עלינו, זה ישמור אותנו. אז הכל מותר להם. לכאורה, אז אומר להם הקדוש ברוך הוא, חודשיכם ומועדיכם שנאה נפשי. היו עליי לתורך, אני לא רוצה את זה, אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא מה שאני צריך מכם. הקדוש ברוך הוא רוצה תורה, יראת שמיים, שילכו בדרכיו, שישמעו לו, ואז הכל יהיה בסדר. שמעתי מאבא עליו השלום על הפסוק, אומר, פן יש בכם איש או אישה, משפחה או שבט, שורש פה ירוש ולענה. והתברך בלבבו לאמור שלום אלי כי בשורית ליבי אלך למען שפות ערבה את הצמאה לא יובה השם שלא אכלו ורבצה בו כל העלה הכתובה בספר התורה הזה וישמידו השם מעל האדמה. בא בן אדם חוטא, בסדר, חוטא, כתוב בפסוק לא יובה השם שלא אכלו, הקדוש ברוך הוא לא יסלח לו. שמעתי שאלה מהבעל השם, למה שלא יסלח לו? ממה נפשך? אם בן אדם עושה תשובה, הקדוש ברוך הוא מוחל וסולח הרי. הקדוש ברוך הוא יסלח, ימחל. זה עוד עניין, זה החידוש, זה... החידוש הוא בתשובה, נכון, אמת, זה... מי המציא לנו את התשובה? הקדוש ברוך הוא. זה המצאה של הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יכול לחשוב על כזה דבר, תשובה, שאול התורה, נפש החוטא תמוד, זה יביא קורבן, אבל מי המציא את התשובה? הקדוש ברוך הוא. מה רוצה הקדוש ברוך הוא? רוצה תשובה. אז למה לא הביא השם סלוח לו? הבן אדם חטא. הוא שורש פורי ראש ולענה, והתברך בלבבו לאמור, שלום אלי, שלום יהיה לי כי בשירות ליבי אליך, הכל בסדר, לא. למה לא יביא השם סלוח לו? קיים עלן, אדם ששב בתשובה, הכל נמחל לו, אין דבר שעומד בפני התשובה, אין דבר שעומד בפני התשובה, הכל נמחל. ואם לא שב בתשובה, למה שיסלח לו הקדוש ברוך הוא? למה שיסלח לו? אז מה החידוש פה בפסוק שאומר הקדוש ברוך הוא, לא יביא השם סלוח לו? למה שלא יסלח לו? שוב פעם, שבת בתשובה, אדם חזר בתשובה, ועלינו לדעת, אין דבר שעומד בפני התשובה. אין, אין, שלא יגידו לנו זה לא וזה כן, אין, פשוט אין. הכל בפני התשובה. המשל הזה הוא נורא פשוט. בן שחוטא לאבא שלו, הרגיז אותו, הוציא אותו מדעתו, אבא כבר התפוצץ ממנו ועשה לו מעשים הכי גרועים, הכי רעים שיכולים להיות. הכי רעים שיכולים להיות. אחרי תקופה בא הבן לאבא, אומר לו, אבא, תשמע, אני מצטער, תסלח לי. אני יודע שלא הייתי איתך בסדר, לא פעלתי טוב, פגעתי בך, לא הייתי בסדר, תסלח לי. יש אבא שלא יסלח לבן שלו? יש אבא שלא יסלח לבן שלו? לא יודע, לא ראיתי כזה אבא. אני מכיר יהודי, הוא בן 85. יש לו בן. שהוא כל כך, האבא לא אהב אותו. והוא עשה לו באמת בעיות לאבא. וממש כלום, שום דבר. בקיצור, יום אחד הוא מתקשר אליי, יהודי הזה אומר לי, תשמע, אל תשאל מה קרה היום. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, הבן שלי בא אליי, הזמין אותי לחתונה של הנכד שלו. של הבן שלו, של הנכד שלו. אמרתי לו, נו, ואתה הולך? הוא אומר לי, מה, הבן שלי בא, הזמין אותי, אני לא אלך לחתונה. אמרתי לו, ומה, הכל? כן, גמרנו.
שנים לא דיבר איתו, שנים לא דיבר עם האבא, שנים. בא הבן, בא הבן. אומר לו, אבא, יש לי חתונה על הבן שלי, שזה הנכד שלך. וביקש סליחה, הכל נמחק. כלא היה. פשוט, והוא הלך לחתונה והכל היה בסדר. זה אבא, אבא מוחל וסולח. הקדוש ברוך הוא מוחל וסולח, כמו שאבא יסלח לבן שלו על כל מה שיעשה לו, על כל מה שיעשה לו הוא יסלח לו, אותו הדבר הקדוש ברוך הוא. אז אין דבר שעומד בפני התשובה. אם אין דבר שעומד בפני התשובה, אז למה לא אוהב השם סלוח לו? אם הוא שב בתשובה, תסלח לו. חורה למה לא? אלא אומר, אבן עזרא שמה אומר מילה אחת. אומר, למה לא אוהב השם סלוח לו? שסומך על הצדיקים שבדור. מה הפירוש סומך על הצדיקים שבדור? אז מה, אני זו סומך עליהם, אז למה שלא יסלח לו הקדוש ברוך הוא? אלא מסביר כזה דבר. יש אנשים, לא מלמד ואף צדיקים, קצת חוטים, קצת עושים עבירות, אבל מה הם אומרים? אני מקושר לרב הזה, לצדיק הזה, לאדמור הזה, אתה יודע, הייתי אצל הרב הזה, הייתי אצלו, קירב אותי, הושיב אותי לידו, נתן לי לשתות מהכוס שלו, מתן לי זה, וגם אני נתתי לו בלי עין הרע, כי מתנת ידו, נותן, אני מקורב אליו, מקושר אליו, הכל טוב ויפה. טוב, אז הוא הולך לרב פעם בשבוע, פעם בחודש, הולך לרבי, הולך לאדמור, הולך לרב, לבבא, מי שלא יהיה, לא משנה. ברגע שהוא יוצא ממנו, נו, מה יצא? חוזר לסורו, ממשיך הלאה. אותו הדבר, הכל ממשיך. מתנהג כמו שהיה לפני כן, עובר על כל התורה כולה, אבל מה, אני מקושר אל הרב, יש לי קשר איתו, אתה יודע מה, אני מראה לו, תראה, אני מתקשר אליו עכשיו, תראה איך הוא עונה לי, תראה איזה ברכה אני מקבל ממנו. מה נדמה לבן אדם הזה עכשיו? הוא קיבל הכשר מהרב שלו לעבור על כל התורה כולה, לעבור פעם בשבוע, פעם בחודש מתי שהוא בא, והוא סומך עליו שהוא כבר ימחל לו על כל העבירות שהוא עושה. הבן אדם כזה לא יביא השם סלוח לו. כי מה הוא אומר? תראה, אני יש לי קשר עם הרב, יש לי קשר עם הרבה, יש לי קשר עם מישהו לא יהיה, אני יודע, עם מי שלא יהיה, יש לו קשר, וברוך השם, כאשר אני בא, איך הוא מתקרב, איך הוא מחבק אותי, איך הוא מכבד אותי, איך הוא עושה לי, מה נדמה לו כעת? אם הרב לא מוכיח, כן, ודאי, אם הרב לא מחזיר אותו למוטב את אותו אחד, אז הוא סומך על הצדיק הזה שבדור, יש לנו צדיקים שבדור, זה מה שכתוב בגמרא למעשה, אמר רבי זרע, אני בריון נדאו בשבותי דה רבי זרע, בריונים, אנשים רעים מושחתים, בשכונתו של רבי זרע, אמרו כל זמן שרבי זרע היה חי, זכותו הייתה מגנה עלינו, אז ברוך השם, הכל היה בסדר. עכשיו, שנפטר רבי זרע ואין לנו תורתו של רבי זרע, מי יגן עלינו? מעט הגמרא, יריעו בנפשם וחזרו בתשובה. היה אנשים שמתבוננים, שרואים, אז הם חוזרים בתשובה, שווה משהו, אז יובה השם סלוח לו. אבל כל מי שסומך על הצדיקים שבדור, שזכותם תגן עלינו, שתורתם תהיה מגינה לנו, אבל אתה ממשיך בשלך, בדרך הקלוקלת שלך, אז לא רק שזכותם לא מגינה לך, אלא זה שאתה סומך עליהם כבר ידאגו איך להיפרע ממך. ככה זה עובד בדרך כלל. אדם צריך להתבונן. נכון, יש צדיקים, נכון, יש בית המקדש, נכון, יש זה. אבל זה לא המקום שנותן לך את ההכשר ללכת לעבור על התורה כולה, לשנוא אחד את השני, לעשות עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, ואחר כך לבוא לבית המקדש ולומר לקדוש ברוך הוא, אתה מביא לו כזה קורבן חטאת, כזה קורבן גדול, שמן, ואתה סומך על מה? שזה יכפר לך על מה שעשית. ואחר כך אתה יוצא משם, חוזר לאותו הדבר. זה מקונן עליהם ירמיה, אומר להם. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הלא אם תטיבו דרככם רוצה הקדוש ברוך הוא. זה שיחזרו בתשובה, לא לסמוך על הקדוש ברוך הוא, שיאמר, יש לי עכשיו אופציה איך אני יכול לעשות גם את זה וגם את זה. זה לא עובד ככה. נירון קיסר. נירון. התבונן. אומרת הגמרא, כאשר הוא בא לעלות על ירושלים, ראה את אותו נער, אמר לי, פסוק לי פסוקך. אמר לו, ונתתי נקמתי מיד אדום. אמר לו, מה הפירוש? הסביר לו. ילד, תינוק של בית רבן, מסביר לו. שבו, יחריבו, יעשו מה שעשו, והקדוש ברוך הוא בסוף יתנקם באותו אחד, מי שיעשה את זה. שמע את זה נירון קיסר, אמר, וואי, בוא נעשה ניסיון. לקח חץ, זאת אומרת, הגמרא ירה אותו לכיוון צפון, ירד החץ, נפל בירושלים. לכיוון מערב ירה את החץ, נפל החץ בירושלים. לכיוון צפון, ירושלים נפל החץ.
דרום, הכל, כל החיצים נפלים בירושלים. מזרח ודאי נפל בירושלים. לקח ארבע חיצים. זרק אותם בפעם אחת לארבע רוחות השמיים, כל ארבע חזרו ונפלו בתוך ירושלים. הוא ראה שזה סימן מהשם שצריך להחריב את הבית. צריך להחריב את הבית. ולא רק זה, גם איך בכלל יכלו להחריב את הבית? כתוב בגמרא, גמרא כתוב בגמרא בשבת, ביובה זה גם כתוב, סליחה, בנזקין, שהם לא יכלו לכבוש את ירושלים. לא יכלו לכבוש את ירושלים, עד שהחומה לאט לאט נבלעה בתוך הקרקע. בתוך האדמה נבלעה החומה, ואז יכלו לפרוץ לירושלים. אחרת לא יכלו. זה היה רצונו של הקדוש ברוך הוא, זה היה רצונו, כי אנחנו הבאנו את הקדוש ברוך הוא למצב הזה שזה היה רצונו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו חטאנו, אהבינו, פשענו, פגמנו, עברנו על כל התורה כולה, אז זה היה רצונו שלה, ולא חזרנו בתשובה. כי אם היינו חוזרים בתשובה, לא היה קורה שום דבר, תכף נראה. לא היה קורה שום דבר, לא חזרו בתשובה, זה מה שקרה. אז בא נירון קיסר, ורואה שהקדוש ברוך הוא רומז לו, אומר לו, נתן לו כל הרמזים, הכל, תעלה על ירושלים. אבל בא איזה תינוק קטן, ילד בא מהתלמוד תורה, בן 3, 4, 5, אומר לו משהו, אומר לו, העיר אותו. הוא אומר, מה, אני אלך, אני אעשה, זכר ונקמו בי. אומרת הגמרא, שלח מכתב לרומא, אמר להם, אני חוזר בתשובה, הלך, התפטר. ואומרת הגמרא, מי זכינו מנירון קיסר? רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר בעל הנס, הבן אדם שבא להחריב את ירושלים. אדם שבא להחריב את בית המקדש. אדם שבא להחריב לנו את קודש הקודשים. מי יצא ממנו? האדם שעשה ניסים לכל עם ישראל. אלעד מאיר ענני, רבי מאיר בעל הנס. אדם, עמי לא התבנה, לא התבונן. לא יודע ולא התבונן, זה לא התבונן. אבל מה, נירון קיסר הלך והתבונן וראה וחשב. גוי. אבל עם דעת, תראו מה יצא ממנו, מה זכינו לו? מה זכינו שיצא ממנו? זה מה שיש, זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא. קרא את זה בהפטרה. כל כך הקדוש ברוך הוא אומר להם, חודשיכם ומועדיכם שנאה נפשי. למה, מה אתה אומר? למה חודשיכם? התחיל מחודש, למה מחודש? זמן כפרה הוא. אנשים אומרים, אתה יודע מה, אבל ההזדמנות. יש לנו יום כיפורים פעם בשנה, כולם הולכים לבית הכנסת. אבל מי שקצת יודע יותר, יודע שיש לו עוד הזדמנות. כל חודש יש לנו יום כיפור קטן. אז הוא אומר, אתה יודע מה, יאללה, אפשר, לחתו, לחתו, ייגמר החודש. באים לבית המקדש, חודש, זמן כפרה לכל תולדתם. נבוא עם חלנו הקדוש ברוך הוא, אומר להם הקדוש ברוך הוא, חודשיכם. נתחיל עם זה, מועדיכם, שאתם אומרים, זה הזדמנות גם כן. להביא כביכול שוחד, חנופה לקדוש ברוך הוא, נביא לו כל מיני אלים וכל מיני פרים וכל מיני דברים שמנים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, שנאה נפשי, אומר את זה הקדוש ברוך הוא, לא רק שנאה נפשי. היו עליי לתורך נלאיתי נסו, זה כמו אדם שכבר אין לו כוח ואתה משים עליו עוד משקל ועוד משקל ועוד משקל, הוא אומר לך, אין לי כוח, יאללה. אז הוא כבר מתמוטט, נמאס לו, הוא לא רוצה לשמוע, לא רוצה לעשות שום דבר. זה מה שקרה, זה מה שהביא. זה מה שאנחנו, אנחנו, הבאנו את הקדוש ברוך הוא למצב הזה. בידיים שלנו הבאנו את זה לזה. ולכן, חרב הבית. למה? בא אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא. כל זה בא במדרש באיכה, פרק כ"ד, בפתיחה, מדרש רבה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה עשית לבניי? מה עשית להם? אומר לי, מה אתה רוצה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, התריתי בהם. ולא חזרו בתשובה. אם היו חוזרים בתשובה, הכל היה נמחק, הכל היה נמחל, לא היה קורה שום דבר. זאת אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו לאברהם אבינו, תדע לך, תדע לך, רק היו מתבוננים טיפה, חוזרים בתשובה, משנים דרכיהם, מתקרבים לקדוש ברוך הוא, הכל היה משתנה. הכל היה, לא היה קורה שום דבר, כלום לא היה קורה. אבל מה? לא רצו. לא רצו לחזור שם, אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה? מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? אני לא יכול לעשות שום דבר. אין לי מה לעשות. אז אומר, ואומר לו הקדוש ברוך הוא, אברהם אבינו, אומר לקדוש ברוך הוא, אתה אומר, עברו על כל התורה כולה, מי מעיד בהם? והתורה הקדושה. והתורה להעיד שהם עברו על כל התורה. אומר לה אברהם אבינו, את התורה באה להעיד נגד בניי. הרי הקדוש ברוך הוא סובב אותך עם כל האומות. אף אחד לא הסכים לקבל אותך. רק בני ישראל, הבנים שהסכימו לקבל אותך, ככה בית לעת כנגדם. את הגמרא, אומר המדרש, שמה את זה התורה, אחר כמה צעדים אחורה, זזה. אז אומר לו עכשיו, אברהם הקדוש ברוך הוא, מי מעיד בהם? אומר לו, כ"ב אותיות שבתורה.
הם באים להעיד בהם. בא א' להעיד, אומר לה הקדוש אברהם אבינו, את באה להעיד, עד שקדוש ברוך הוא פתח בעצר, אנוכי השם אלוקיך ואותך בניי קיבלו, וככה את באה להעיד כנגדם. א' הלכה הסתלקה, לא הייתה לה מה לענות לאברהם אבינו. באה ב' לאברהם אבינו, באה להעיד, אומר, את בחר הקדוש ברוך הוא לפתוח את התורה שקיבלו בניי בראשית ברא אלוקים, ואת באה להעיד כנגדם. אומר המדרש, בית שמע את זה, גם היא הלכה חזרה אחורה. באה ג' להעיד, אומרת לה, את באה, אומר לאברהם, את עלייך נאמר גדילים תעשה לך, שקול כנגד כל המצוות, כל התורה כולה, ואת באה להעיד נגד בניי, הם היחידים ששמים ציצית על בגדיהם, הגדילים האלה, את ככה עושה? אומר המדרש, חזרו אחורה, א' ב' ג', ראו את זה, כל שאר האותיות, ה-19 האותיות שראו את זה, אמרו, אנחנו לא יכולים לעמוד נגד אברהם אבינו, חזרו חזרה. אז אומר לה אברהם הקדוש ברוך הוא, אתה רואה, אין מי שיעיד. אומר לו, כן, אבל התריתי בהם, הם לא חזרו בתשובה. מה אתה רוצה שאני אעשה? הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה שאני אעשה? אני ניסיתי, לא חזרו בתשובה. זה מה שקרה, לא קרה. ואז ממשיך אברהם אבינו, כתוב במדרש, ממשיך אברהם אבינו, אומר לקדוש ברוך הוא, אומר לו, היה לי בן בגיל 37, עד שהוא נולד הייתי בן 100, העליתי אותו לעולה, לא ריחמתי עליו, אומר לו, לא ריחמתי עליו, ואתה לא תרחם על בניך? בא יצחק, אומר לו, הייתי כבר מבוגר, יכולתי להתנגד, יכולתי לא להסכים, אבל לא ריחמתי על עצמי, וביקשתי עם אבא שיקשור אותי טוב חזק, שאני לא אפסל חס ושלום, ולא ריחמתי, ואתה לא מרחם על בניך? בא יעקב אבינו, כתוב במדרש, אומר לו לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, כל ימי, כל חיי בצער, כל ימי רדפו אחריי, עשיו, לבן, 12 בנים, איזה צער היה לי עליהם, וריחמתי עליהם, ומה לא נסו, אתה לא תרחם על בניי? בא משה רבנו, אומר לו לקדוש ברוך הוא, רועה נאמן הייתי, 40 שנה הסתובבו בני ישראל, הייתי מנהיג שלהם במדבר, 40 שנה אני לוקח אותם ממקום למקום, ומסרתי נפשם עליהם, וריחמתי עליהם, אתה לא תרחם עליהם. אז הולך אברהם, משה רבנו הולך כביכול בא לקדוש ברוך הוא, אומר את הגמרא, אומר המדרש, אומר לקדוש ברוך הוא, גזירה היא מלפניי, תעצור, אין לך מה לעשות, גזירה היא מלפניי. משה רבנו נרתע, אומר להם, אין לי מה לעשות, זה גזרה של הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לעשות שום דבר. כתוב במדרש, מיד קופצת רחל ואומרת לו לקדוש ברוך הוא, רחל מספרת לו סיפור, יש לי אחות, קראו לה לאה, ואתה יודע, יעקב, אהבני אהבה עזה, ורצה להתחתן איתי, ואבא שלי היה רמאי, החליף בינינו, נתן אותי, נתן את לאה במקומי, ואתה יודע שהדבר היה קשה עליי, ואני ריחמתי על אחותי, ולא רציתי שתצא לחרפה, בעלי מסר לי סימנים, נתתי לה את הסימנים, ולא רק זה, נכנסתי תחת המיטה, כאשר היה מדבר, איתה, ואני הייתי עונה, כדי שהיא לא זה, ואומר, אתה יודע כמה הדבר היה קשה עליי, ולא ריחמתי על עצמי, ונתתי לה הכל, ואתה לא תרחם על בני, ולא קניתי לאחותי, ואתה מקנה לעבודה זרה, תרחם, תסלח. אומר לה הקדוש ברוך הוא, בשבילך רחל, אני גאולם, שנאמר, מיני קולך מבכי ואינך מי, כי יש תקווה לאחרתי שבונים לגבולה. עכשיו לכאורה פה, צריך להבין, אברהם, יצחק, יעקב, משה, לא מצליחים לבטל גזרה. אברהם, יצחק ויעקב מזכירים אותם שלוש פעמים ביום, כל תפילה, זכור לנו זכות אבות. משה רבנו לא מצליח, אף אחד לא מצליח. באה רחל, מספרת לו איזה סיפור. הלך אותו, הלך אותה, אבא שלה החליף, עשיתי זה, עשיתי זה, עשיתי זה. אמר הקדוש ברוך הוא, עדיין זה מעשה גדול עשית, אני בגלל זה בעזרת השם, מוותר, מוחל. מה שלא הצליח משה, אברהם, יצחק ויעקב לא הצליחו. הצליחה רחל. מה היה שונה אצל רחל מאשר אצל שאר האבות? לכאורה, למה הם כן, למה הם לא והיא כן? למה? אברהם, יצחק ויעקב ומשה עשו מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותם לעשות. נולד לך בן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קום מעלה ולי לעולה. אתה תגיד לו, לא לקדוש ברוך הוא? אלא אתה, מה אתה רוצה? ריחמת, לא ריחמת, יפה מאוד, ועשתה רצוני. יצחק מקיים רצונו של הקדוש ברוך הוא, יעקב ילדים שלו, לא תחם על הבנים שלך, מה אתה רוצה? אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, בסדר, אז ריחמת, ריחמת על זה שלך, כל אחד מחם על הבנים שלו, מה אתה? בא משה, משה כמעט מצליח, אומר לו, נכון רואה נאמן היית, אבל היית, זה התפקיד שלך אתה, אתה היית המנהיג,
באה רחל, אומר אותו לקדוש ברוך הוא, שמע, לא בנים שלי, אני לא מנהיגה, לא כלום, אני לא צריכה לוותר לה בכלל. למה שאני אוותר לה? על מה אני אוותר לה? אין שום סיבה בעולם שהאישה תוותר על החתן שלה בשביל אחותה. בשביל מה? למה שאני אוותר? לא ויתרתי, אף אחד לא חייב אותי. אף אחד לא אמר לי לוותר. אף אחד לא רמז לי שאולי ככה צריך להיות, אולי לא צריך להיות ככה. אף אחד לא עשה שום דבר. אבל אני הלכתי מתוכי וויתרתי, ולא רק שוויתרתי, מסרתי לה את הסימנים, נכנסתי תחת המיטה, עשיתי הכל, למה? כדי שאחותי לא תתבייש, ולא קיניתי לה. ואתה, אתה הקדוש ברוך הוא, אתה מקנה ואתה מתבייש ממה שזוכר עם ישראל, ולקדוש בשבילך אני מוכה. למה? אצלה זה היה בן אדם לחברו. הקדוש ברוך הוא אמר, אברהם, יצחק ויעקב ומשה, זה לא בן אדם לחברו, זה ביני לבין הקדוש ברוך הוא. רחל עשתה מעשה של בן אדם לחברו, בן אדם לחברו, אומר הקדוש ברוך הוא, בשבילך אני גואלך. היה לנו בית המקדש, ראשון היה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, אומרת הגמרא, כל העבירות החמורות שבתורה, החמורות ביותר, הקדוש ברוך הוא מחל, סלח, ודאי ששבו בתשובה, הקדוש ברוך הוא בנה לנו את הבית. בית שני, אומרת הגמרא, שהיו עוסקים בתורה, במצוות ובגמילות חסדים מפני מחרה ופני שנאת חינם. שומו שמיים, אתה אומר, עוסקים בתורה, במצוות, בגמילות חסדים, וכד הקמח הוא מביא, לא רק שהיו שומרי תורה ומצוות, מסרו נפשם בעד התורה, בעד הקדוש ברוך הוא, ככה הוא מביא שם, בכד הקמח. מסרו נפשם, הוא מביא את המעשה עם חנה ושבעת בניה. מסרו נפשם, יש תורה, יש מצוות, יש גמילות חסדים, אז מה חסר? מה חסר? יש לך הכל בעם ישראל, יש לנו הכל. למה חרב הבית? למה שיהיה חרב הבית? אומרת הגמרא, בחרב הבית, למה? שנאת חינם, היו שונאים האחד את השני. יש תורה, יש מצוות, יש הרבה תורה, יש הרבה מצוות, יש הרבה גמילות חסדים, הרבה מאוד, הכל יש בשפע, ולא חסר כלום. אבל דבר אחד חסר. דבר אחד חסר. בן אדם לחברו. שנאת חינם. השנאת חינם גורם לסילוק שכינה. השנאת חינם גורם לקדוש ברוך הוא להחריב את הבית, ולכאורה זה לא מתקבל על הדעת. בן אדם רב עם החבר שלו, לא אוהב אותו, שונא אותו, לא יכול להסתכל עליו. בשביל זה הקדוש ברוך הוא, מה אכפת לך את הקדוש ברוך הוא שאני שונא אותו? מה זה אכפת לך? אז אני והוא לא מסתדרים, אני והוא רבים, אני והוא שונאים אחד את השני. אבל זה סיבה לקדוש ברוך הוא להחריב את ביתו ולהסתלק, כי אני לא אוהב אותו? אז מה? בישלמה אם תגיד לי עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, זה הקדוש ברוך הוא, אתה חוטא בו, אתה פוגם בו בקדוש ברוך הוא בכל העבירות האלה, נו, בסדר, חרב הבית, אז יש לי עסק איתך. אבל למה אם בן אדם לחברו, כאשר יש לי בן אדם לחברו, למה שמה הקדוש ברוך הוא צריך לסלק את השכינה שלו ולהחריב את הבית בגלל בן אדם לחברו? למה? אלא פה אנחנו רואים, מה זה בן אדם לחברו? כמה זה חשוב אצל הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא לא שווה לו שום דבר, שום דבר מכל התורה שנתן, מכל המצוות שעשה, מכל הדברים הללו. אם בן אדם, עם ישראל לא חיים באחדות, אם אין אהבה, אם אין אחווה, אם אין ראות, אם אין שכינה, הרי בזמנו של אחאב היו יוצאים למלחמה, היו עובדי עבודה זרה, עובדי עבודה זרה בזמנו של אחאב. אבל מה, הייתה אחדות. היה אהבה ואחווה ביניהם, היו יוצאים למלחמה, היו מנצחים כולם, באים. הורידו שכינה בזמן האהבה שלהם, למרות שעובדי עבודה זרה. בזמנו של דוד המלך, דוד המלך, ראש הסנהדרין, תורה, מה לא היה דוד המלך? יוצאים למלחמה, והם מסדים, למה? איך אתה מסביר? זה תראה איזה מלך, תראה איזה מלך. אלא פה לא היה אחדות. כשאין אחדות, יש סילוק שכינה. על מה צריכים לעבוד בימים האלה? על אהבה, על האחווה. על קירוב הלבבות, על לאהוב אחד את השני, לעזור אחד את השני, אבל מתוך הלב, מתוך הקרב, מתוך הכליות של כל בן אדם, שהעזרה והאהבה והאחווה וכל מה שאתה עושה לשני, שלא יהיה רק משפה ולחוץ, כמו שאומר השיר רשעים בסתר, אלא שיהיה מתוך הלב. אז בעזרת השם, אם אנחנו ננהג ככה בימים שנותרו לנו עד תשעה באב, ברור, מעל לכל ספק, אם אנחנו נעשה את זה, וזו הבטחה של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו ננהג ככה, בתשעה באב ויבוטל, ויהיה לנו מועד ושמחה באותו יום. אמן. אם אנחנו נעשה את זה, שנזכה לזה בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.